אזרחי ישראל, בעוד כשעתיים, אינם בדוכן כאן מאחוריי. אני תמיד מתרגש שאני מביא את דברכם לפני אומות העולם כאן באומות המוחדות. והיום אני אגיד דברים שאני מאמין ששליט איראן וגם העם באיראן יזכרו תמיד. אני חושב שהם גם יזכרו את מה שאמר כאן הנשיא טראמפ. אז בעוד שעתיים, תקשיבו, תתרשמו בעצמכם. תודה.